היי חברים, אתם מכירים את בארטר מרקט? אני רוצה לספר לכם על הזדמנות שתביא אתכם ללקוחות חדשים ותגדיל את הרווחיות שלכם כאן ועכשיו. בקהילת בארטר מרקט יש מעל ל2,000 עסקים שקונים ומוכרים אחד מהשני דרך מערכת בארטר דיגיטלית. המערכת מאפשרת לך בעל עסק לקנות ולמכור מהקהילה מבלי להשתמש בכסף. נניח שאתה מסעדה ואתה צורך על בסיס קבוע חומרי ניקוי, אריזות חד פעמיות, צילום, פרסום, שיווק. במקום להוציא כסף, אתה יכול לקחת את השירותים או המוצרים דרך בארטר מרקט ולשלם לקהילה בארוחות עסקיות. בשורה התחתונה, במקום לשלם בכסף, אתה משלם בשירותים ומוצרים שאתה מוכר במחיר מלא. ככה אתם מצמצמים הוצאות, מגדילים הכנסות, והכי חשוב, נחשפים לקהלים חדשים. יש בקהילה כל עסק שאתם יכולים לחשוב, מסעדנות, מזון, תיירות, מדיה, לוגיסטיקה ועוד. ההצטרפות לבארטר מרקט חינם, ללא התחייבות. תנסו, מקסימום תרוויחו.